כולם, חוץ מהבנקאים והלוויינים שלהם, יודעים שבישראל תחומי הבנקאות והאשראי מאוד ריכוזיים, ושאין באמת תחרות. גם שר האוצר יודע, ולכן הוא הקים את ועדת שטרום שהמליצה על שורה של מהפכות, ביניהן הקמת בנקים חדשים, גם אינטרנטים זולים, שיתחרו ויוזילו את האשראי סוף סוף לכולנו, בעיקר לעסקים הקטנים. אבל המרואיין הבא קובע שהצעת החוק להגברת התחרות בבנקים, שמצויה על סף סיום החקיקה, נותרה נטולת שיניים, הפיקוח לבנקים מתגלה שוב כלוביסט הכי גדול של הבנקים ושל אי התחרות. ברק גונן הוא האיש מעמותת צדק פיננסי. אהלן גדי. טוב, שר האוצר הזדרז להודיע שיוקמו בנקים חדשים ושעידן חדש של תחרות בנקאית לפנינו. האומנם? מדובר בקוסמטיקה מה שעברה, התוכן העיקרי יצא החוצה, אנחנו איתרנו ארבעה דברים מרכזיים שהם מחמצות, שהיו אמורים להיות ברפורמה, והם אינם נמצאים ברפורמה. קודם כל, מה? בנקים חדשים. לזה אתה מתכוון. אותם הקלות שהיו אמורות לעזור לבנקים חדשים, להתגבר על המכשולים של השקעת ההון הראשוני, בשביל להצליח לתת שירות יותר טוב, הם למעשה לא הוסרו, וכתוצאה מזה בנקים חדשים לא יוקמו, והמצב יישאר כמו שהוא היום. ובנקים אינטרנטיים שהתחרו גם כן? כמובן שגם פועלים וגם לאומי הצהירו מיד שבכוונתם לפתוח בנקים אינטרנטיים, וכתוצאה מזה, אם אני הייתי רוצה לפתוח בנק אינטרנטי, הייתי חושב שלוש פעמים לעשות את זה. למעשה התחרות חוסלה עוד באיבה. והתחרות על האשראי שתוזיל אותו לציבור? הם עשו צעד שהוא די מינימלי מבחינתנו, והם אפשרו בעצם לחברות כרטיסי האשראי לתת אשראי צרכני לציבור, וכן הם גם אפשרו הקמה של אגודות אשראי. כן. אבל כיום סל האשראי במדינת ישראל הוא כ-1,000 מיליארד שקלים. כמה כסף כבר ייתנו אגודות האשראי וכמה כסף ייתנו חברות כרטיסי האשראי? מיליארד, 10 מיליארד? מדובר בטיפה בים שבכלל לא תשפיע על שוק הבנקאות. אבל הוקמה הוועדה של האוצר לפקח על יישום הרפורמה. ברגע שאין פה שום יעדים לוועדה הזאת, כל דבר שיקרה בעתיד אפשר להגיד שהרפורמה הזאת הצליחה. וזאת אחת הבעיות שלנו והתחושה שלנו שהרפורמה הזאת אין בה באמת בשורה לאזרחי ישראל. ואפשר עוד להציל את הרפורמה הזו בבנקאות, ליצור תחרות? כן, יש הרבה מה לעשות. דבר ראשון, אנחנו חייבים לקדם את זה שדברים שנפלו בוועדה שטרום בעצם יתקדמו ויגיעו לידי הצעות אבל חוק. אבל זה בכנסת, בנק ישראל לא ממש עוזר, זה לכפות על הממשלה. אין ספק שבנק ישראל מתנהג פה ממש כמו לוביט של הבנקים. הפיקוח על הבנקים באופן מסורתי, כל מי שנמצא שמה עובר בסופו של דבר למערכת הבנקאית, המפקחת על הבנקים, גברת חד ובר, היא הייתה לפני זה בחירה בבנק לאומי במשך עשרות שנים. רגולטור, פיקוח על הבנקים, הדבר שעומד לנגד עיניו זה לא התחרות ולא יוקר המחיה, אלא אך ורק היציבות של הבנקים. וכשזה המצב, אז אין פלא שלא יוקמו פה בנקים חדשים בשנים הקרובות, ואין בו בשורה אמיתית לאזרחי ישראל. כן, מה עם היציבות שלנו, אתה אומר? תודה רבה לך, בכל מקרה. תודה גדי, ולילה טוב. כן, העיקר שזה נגמר בחיוך, בבנק ישראל בוודאי לא מחייכים, הם אומרים שהרפורמה המקיפה במערכת הבנקאות מתוספת למהלכים רבים שננקטו באחרונה להגברת התחרות על ידי הפיקוח על הבנקים, בבנק המרכזי דוחים מכל וכל את הטענות חסרות הבסיס, שבינן, כך הם אומרים, לבין המציאות הנוכחית, אין דבר או חצי דבר, הם מפנים אל דוח קרן המטבע הבינלאומית, שקבעה שבניגוד לעולם, המערכת הבנקאית הישראלית צלחה את המשבר העולמי באופן שהיטיב עם הציבור והכלכלה בישראל.